אני אשתגע, מה יקרה בסוף? אשתגע, אוקיי, זה פחד. דווקא שלומי עזר לי לדייק את זה, שזה לא שאני מפחד להשתגע, כמו שאני מפחד אני פשוט לצלול לתוך איזשהו דיכאון כזה של, אתה יודע, של לא טוב לי, כאילו... סבל. של סבל מאוד גדול. למה שזה יקרה? אולי מחבר מעבר, או כאילו שאין לך אחיזה במציאות. יש פה סוג של הימור בעצם. כי אם אתה אומר, אני עכשיו הולך להילחם, להרגיש טוב עד הסוף, אז המילה אולי יכול להיות פתאום שאני גם ארצה את זה וגם לא אקבל את זה. בדיוק, ואז יצאתי למלחמה והפסדתי מה זה ביקטן. גם את מה שהיה לך הפסדת. בדיוק. אפילו את מה שהיה לי הפסדתי. אפילו את המעט טוב שהיה לך גם אותו איבדת. בדיוק, כי אני הולך על כל החופה. אבל אם תמיד יהיה לך רע, אז הגיון של חומר שזה גם לא רע כל כך. אתה לא מבין את זה? שמה, מה? שאימא? לא שמעתי, לא... תראו, נגיד בן אדם אומר, אני מוכן לנסות להרגיש רק טוב. אבל איפה הפחד? הוא אומר, כי אם אני אחליט עכשיו כל כולי להרגיש רק טוב, נכון שזה מגדיל את הסיכוי לכך שנרגיש רק טוב, אבל זה גם מגדיל את הסיכוי לכך שנרגיש עוד יותר רע. למה עוד יותר רע? כי עכשיו יש לפעמים טוב ולפעמים רע. אז לפעמים טוב לי, לפעמים רע לי, נגיד. סביל, מה שנקרא. כן, סביל, יחסית. אבל אם אני רוצה להרגיש רק טוב, אז תמיד יהיה לי רע, כי אף פעם זה לא רק טוב. אם אני כל כולי רוצה להרגיש רק טוב, אני לא אקבל את זה, אז תמיד אני ארגיש רק רע. ואם יש לך טיפה שכל בקודקוד, אם אני ארגיש רק רע, זה גם כן רק טוב. כי אז כבר אין לך טוב לפנטז עליו. בסדר, אבל גם להגיע למצב של... זה כמו להוציא 200 בפסיכומטרי. זה בדיוק קשה כמו להוציא 800. תגיד לי, מה יקרה אם תרגיש רק רע? לא, הוא פחות שיכול להיות שלא יגיע לרק רע הזה. רק רע פחות אחד. כן. אין יש לך טיפה טוב, מה קרה? זה עדיין מאוד מאוד רע. וגם עכשיו זה מאוד מאוד רע. אז יהיה קצת פחה, אז יהיה קצת יותר. יכול להיות יותר רע. אז יהיה יותר רע, אז יהיה הרבה יותר רע. רגע, אבל אתה ראית אמור שעכשיו לא כזה רע. אחרי שהוא כל כך מגדל לדור. הוא אומר ביחס ל. ביחס ל. אז כל פעם שיש לך רע, תגיד ביחס ל. נכון, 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 נכון. אז אם יהיה לך טיפה טוב, מה שאתה צריך, תגיש מאוד רע, תגיד, אבל זה הרבה יותר טוב מאשר להגיש רק רע. לא, רק רע זה טוב. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני מסביר את מה שהוא אמר. תגיד לי, מה אתה לא רוצה? מה אתה מפחד? שתרגיש רק רע? מה אתה מפחד? הוא, מה אתה מפחד? אני מפחד, כן, שאני אגיע למצב שאני אאבד אחיזה במציאות. בוא נלך לתרחיש אחרי גרוע, אתה איבדת אחיזה במציאות, מה קרה? יש שתי אופציות, או שאתה בסוף מודע לעצמך או שלא, נכון? נכון. בוא נניח שאתה לא מודע לעצמך, יש בעיה? לא, כן, מודע... לא, אם אתה לא מודע, גם אם אתה משוגע, אולי אתה מודע לעצמך. לא, אבל בוא נניח, בסוף, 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 אתה תרגיש שאני משוגע או לא? או שכן או שלא. אבל אם לא, אז אם אתה משוגע ואתה לא יודע שאתה משוגע, ואתה אפילו לא יודע שאתה משוגע. אז זה בסדר. כאילו, אם אתה לא יודע שום דבר, הקטע שהמשוגע, שיכול להיות שעכשיו הוא משוגע, כשהוא לא מודע לזה שמשוגע. לא, אבל הוא מציק, אבל הוא כרגע לא סובל מזה שהוא משוגע. למרות שהוא סובל. לא, אני מוגדר בנורמה כאן. אבל אם אני הולך ממש על הקצה ולהבין אחדות של המציאות, לא אחדות, כן... תגיד, אתה חושב שמשוגע בבית משוגעים סובל יותר ממך? ברמה הפרקטית. לא, לא. אז מה הבעיה? הוא לא קם בבוקר לעבוד. אז כנראה שאני לא מפחד מהשגעת עצמה, כמו שאני מפחד, מלסבול הרבה יותר. למה? מה? רגע, נגיד שתסבול הרבה יותר. דמיין לי, תאר לי את המצב. שאני שמה? כאילו שחררתי את כל האחיזות מהעולם הזה. כן. אני לא עובד, אני לא במערכת יחסים, אני לא... לא שאתה אומר שזה מה שצריך לעשות, אני רק אומר, זה בככה אני אמצא. אבל החשיבה שלך, אוקיי. החשיבה שלי, כי אני מבין שזה בולשיט מה שאני, כן איך אעבוד עליך, אני כן אהיה בסוגיות, לא משנה, לא משנה, אני אף לגמרי... קודם כל, אז אתה יכול ללכת לעבוד, אתה יכול לא ללכת לעבוד, זה לא רק לא ללכת לעבוד. בסדר, אבל אני בשביל לפצח את הספר הזה, אני רוצה לשם פעם 24 שעות ביממה, ולא 24 דקות ביממה. סבבה. ואז אני עושה וחופר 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 וחופר. מה זרקו אותך בבית, נגיד, ואתה יושב ברחוב בגשם וקורא את הספר. אוקיי, ו... ועדיין אני סובל. כאילו מרימים אותך עם הכיסא, שאיר אותך מחוץ לבית, אתה עם הספר כך. ואני עדיין סובל. אני עדיין סובל. נו, אז מה הבעיה? אין לי בית, אין לי עבודה, אין לי משפחה, אין לי משפחה, אין לי כלום, ואני עדיין סובל. אבל אתה גם עכשיו סובל, אם הבית עם החדרים, אם זה, מה הבעיה? אז מה ההבדל? לא, כי אני סובל עכשיו קצת.
אז אני אסבול הרבה יותר, כי אפילו את האחיזות הקטנות שיש לי במציאות לא יהיה לי. אוקיי, אז מה אתה מציע? אתה צודק, נכון, מה אתה מציע? מה מציע? אני כדי לא לריב עם הבן אדם, אני אומר, נכון, אתה צודק. אז מה אתה מציע? נכון, אתה צודק, באמת זה בעיה מאוד רצינית. זה סיכון מאוד גדול. נכון, אז מה אתה מציע? אני מציע אולי כן ללכת בדרך האמצע. אוקיי. אבל נראה לך שדרך האמצע היא יותר איטית. נכון, יש לך סבל עכשיו, אז הסבל נשאר לך, אבל סבבה. מה הפוך של זה שזה יותר מהיר? אמר, כי בערך ארוכה שהיא קצרה. למה זה יותר מהיר? כי בערך ארוכה שהיא קצרה. לפחות אתה נשאר בלעדים. על דרך קצרה. בוא נדבר על השנייה. אני חושב בבעות של לסבול ולך לזה עד הסוף זה יותר מהיר, אולי האמצע יותר מהיר. גם, מה שאמרת. אבל אתה צריך לבדוק את זה בסוף, אתה לא מבין? תבחר דרך הכתלך פעם. בחרתי למטה, בחרתי למעלה, בחרתי באמצע. נגיד בגודל מגיל, הייתה במגיל. עכשיו אני, עד עכשיו הייתי בעיה, בחרתי את הלמטה, מה שאתה אמרת. כן. אתה יודע, הייתי יותר רק בזה כל היום. ועכשיו החלטתי שאני רוצה לבחון את הדרך באמצע. אוקיי. בצורה שאמרת לה. אוקיי. ויש... אני רוצה להגיד לך, הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך, זה שתגיע למצב שתמיד יהיה לך כמעט 100% רע. בעיקרון בקטלוג אין יותר רע מזה. אוקיי, להגיע למצב שכמעט 100% מהזמן, כמעט 100% אתה לא רוצה את מה שקורה. בלי תנאים. כמו שיש בן אדם שאוהב בלי תנאים, יש בן אדם ששונא בלי תנאים. זה לא משנה מה קורה, הוא לא רוצה את זה. אתה לא רוצה כלום, די, נשבר לי, לא רוצה פה שום דבר, שחררו אותי. ולא מוכנים לשחרר, לא, תשאר פה. אבל לא רוצה, שחררו אותי. עכשיו מה שקורה בסוף, זה שאתה בסוף, אתה אומר, יאללה, כבר לא אכפת לי, יאללה, נשאר פה וזהו. אתה מבין? אבל זה לא פתרון תמידי. אתה אומר, זה יאללה, וליום למחורת אתה שוב. לא, אבל אין שוב, כי זה רע. תקשיב, אם היית משוכנע שלא משנה מה תעשה, יהיה לך חיסרון. אז לא היית כל כך לרוץ לשנות. ואז לא הלך את החיסרון פה. אסביר עוד פעם. אם היית משוכנע, אתה רואה קיר? הנה קיר, קיר, אתה רואה קיר, אפשר לדבר איתך, בטוח, חווה את זה, ואם היית רואה במו עיניך, שגם אחרי שתשיג את כל המטרות שלך, אתה תישאר במצב של עכשיו. אז היה לך טוב עכשיו. אתה מבין מה אני מנסה להסביר לך? אבל אתה יש לך דמיון, לא, אבל זה יהיה יותר טוב. אבל כבר גילית בעבר שכל פעם שיש לך זה לא יותר טוב. תפעיל טיפה את השכל, קצת שכל, תחשוב בהיגיון, יהיה לך את זה, תתרגל את זה אחרי שבוע, אבל זה רק כמו עכשיו. נכון. וזה יותר מזה, לא רק אחרי שבוע, כי ככל שיש לך יותר שכל, אתה גם מתרגל את זה יותר מהר. ואם יש לך מספיק שכל, אז עוד לפני שעשית את זה כבר זה משעמם אותך. אתה מבין? ואם יש לך עוד יותר שכל, אז גם עכשיו זה כבר טוב לך. אז זה גם יכול פתאום לעניין אותך. אתה בראש שלך יש לך את מחשבה שאומרת אם אני ככה זה פחות טוב ואם אני ככה זה טוב. יש לך כאילו תמונה, אתה כאילו מדמיין את עצמך שם, זה יותר טוב. שאני אומר לך, מה יותר טוב בזה? כי גם גם גם. עכשיו בגלל המחשבה לא מאמללת אותך. זאת אומרת, זה יותר טוב. מצד אחד בזכותה יש חיים, כי בזכותה אתה מתאמץ להגיע לשם. מצד שני היא גם הורגת אותך, כי היא לא נותנת לך לילה בשוח. אתה זורק אותי למקום של להיות צנון, אז אתה אומר, אז אתה תגיע למצב שאתה אפילו מבין לפני כן לעשות, אז פשוט לא תעשה כלום. אתה, אבל לא אמרתי את זה. לא, זה מה שאני מבין. אבל לא, אבל אני אמרתי משהו אחר, אמרתי, אתה תגיע למצב שכל כך לא ישנה לך, שאתה תתחיל, שזה תתחיל עוד לעניין אותך אפילו. אם בא לי אני אעשה, אם לא בא לי אני לא אעשה, אבל לא להוט לעשות את זה, אני לא מחויב לעשות את זה, אפשרי שאני אעשה את זה. אז אישה, למה שאני אעשה את זה? אל תדע, במציאות ארגן לך רצונות לעשות. אני אגיד מה שאתה קורא לא ככה. אבל אתה לא יודע, אבל בתודעה שלך לא יהיה, אני חייב להשיג את זה. לא, אני לא חייב להשיג את זה, זה טוב כרגע, כי זה לא שונה משם. ותיאורטית, גם אני יכול לשמוע עכשיו לשבת ולהשאיר סיגרת בפרופה, זה סבבה, כי... גם אם זה גרוע, הכל זה אותו דבר בסוף. אתה בסוף, אם תחשוב בהיגיון, אתה תראה שבכל דבר יש יתרון וחיסרון, ובסוף תגיד וואלה, הכל שווה. זה כבר לא משנה בכלל איפה אני נמצא. דוגמה רק שאתי מציע לו לגבי הדברים האלה, שכל הדברים שמפחידים אותך, אתה יודע, הסיוטים האלה איתם, שם איתם,